השנה למדנו עד עכשיו פרקים כ"ד, כ"ו וכ"ז בספר שמואל א'. הנושא של כל הפרקים האלו שיש לכם במבחן היא רדיפת שאול אחרי דוד. שאול, בגלל שהוא מקנא בדוד, he's jealous of דוד, ודוד עמוד להיות המלך הבא, שאול מאוד כועס עליו והוא מנסה להרוג אותו. בפרק הראשון שלנו, פרק כ"ד, למדנו כמה עניינים חשובים. ראשית, ששאול לקח הרבה אנשים שלו להרוג את דוד. דבר שנית, שדוד הוא מחביא, he's hiding from שאול, ויש לדוד אפשרות להרוג את שאול. דבר שלישית, דוד לא רוצה להרוג את שאול. רביעית, דוד שואל את שאול למה הוא רוצה להרוג אותו, ובשלב האחרון, the last step, שאול אומר סליחה. עכשיו, אם לא שמתי את השם של הפרק, הדברים האלו, this information, even if I didn't tell you a perek, can really apply to two perakim that we learned. This is not only in perek kavdalid, but also perek kavav. ולכן, חשוב לכם ללמוד, it's important for you to learn, מה הם ההפרדים, what are the differences between perek kavdalid and perek kavav. If you actually open up your booklet to page number 11, there's actually a chart about the differences between Perek Kavdalid and Perek Kavav. אם תפתחו את הנביא שלכם, אתם יכולים למלות, to fill out this chart, מבוסס על הפסוקים שיש לנו. אז בפרק כ"ד, מה כתוב? כתוב בפסוק א', שדוד הוא באיזה מדבר? במדבר עין גדי. בפרק כ"ד. ובפרק כ"ו איפה הוא? אז אם תעברו עכשיו בפרק כ"ו, כתוב שם, הלא דוד מסתתר בגבעת האכילה. אוקיי. עכשיו, מי היה עם דוד? בשני הפעמים האנשים שלו. אוקיי. כמה אנשים היו עם שאול? אז אם תסתכלו בפסוקים, אתם תראו שיש לשאול כמה אנשים, 3,000 איש. כתוב פה בפרק כ"ד, יש לו 3,000 איש, איפה? במדבר עין גדי, ובפרק כ"ו יש לו גם 3,000 איש, 3,000 people, איפה? במדבר זיף. נקודה מאוד חשובה, very important point. למה שאול לא ידע? Why didn't Shaul know what was going on? אז בפעם הראשונה, איפה היה דוד? הוא היה נמצא במערה. שם מערה. ובפרק כ"ו, בגלל שהוא הולך, אנשים ישנים, they are sleeping. אז פה, ובשני המקרים, מה אנשי דוד אמרו לו? אז בפעם הראשון אומרים לו, תהרוג את שאול. ופעם השנייה, the second time, בפרק כ"ו, מה אומר אבישי לדוד? אבישי tells דוד, I will kill him. אבישי רוצה להרוג את שאול. He wants to kill him by himself. מה עונה דוד לאנשיו? What does David say to do? אז בשני המקרים, in both cases he says, אסור להרוג את, and I'm going to leave this part blank. I'm hoping that you know the answer. מי אסור להרוג לפי דוד? למה אסור להרוג את שאול? כי הוא blank. מה הוא נקרא? והחלק מאוד חשוב שמראה דוד לשאול אחרי זה, that he shows Shaul after this what he took from him. בפעם הראשונה הוא לוקח blink. I'm leaving this blink, you should know it. In the second case he takes a chanit, he takes his sword, and I'm leaving that blink too. You're going to have to figure that as well, what he took.
אבל אנחנו רואים שבשתי המקרים, in both the cases, יש אותו מספר אנשים, the same amount of people. שאול לא יודע שדוד הוא שם. הוא יודע שהוא שם, אבל לא יודע שהוא בדיוק שם. He doesn't know exactly where he is. אנשי דוד רוצים שדוד יהרוג את שאול, ודוד אומר לא, ואז דוד לוקח משהו משאול. ובשני המקומות, in both the cases, שאול מודה, he admits, שהוא עושה משהו לא בסדר. אבל אחרי הפעם השנייה, אפילו ששאול מודה, דוד הוא חייב לברוח עוד פעם משאול, והפעם הזאת הוא בורח אל פלישתים לבלינק מלך בלינק. אתם צריכים למלות את זה, הוא יודע ששאול לא ילך למחנה פלישתים. והשאלה שלי בשבילכם על כל הפרקים האלו היא, האם הייתם מתנהגים כמו דוד המלך? Would you have acted like David did towards Shaul, who was trying to kill him?